איציק, מתי מתחיל הסרט? לא אמרתם לאנשים שעה מסוימת, אנשים הגיעו למקום ולא מתחיל הסרט. אני יש לי מוזמנים, לא נעים. אל תעשה לי את הפרצוף הזה, זה לא יפה. רק שתדע לך, זה לא יפה. עזוב. סלח לי רגע, יושבים פה? זה תפוס. מעניין לי את התחת. תגיד, אתה יודע מתי מתחיל הסרט? קצת כבוד. אוי, איזה יופי. התחיל! אופס. בוא לפה. מה? בוא לפה, אל תן לי לבוא אליך. בוא. בוא לפה, לאן אתה הולך? אני חייב ללכת. לאן אתה הולך? יש לי אירוע. איזה אירוע? אירוע מוחי הזה. בוא לפה. אפשר בלי אלימות. לא אלימות, אני רגוע כולי. בוא לפה. בוא, אל תפחד. לא, לא מפחד. אתה רוצה שאני אקרא לסדרן? אני הסדרן. תגיד לי, מה אתה דפוק? מה אתה מפריץ? יאללה, שב. פרצתי? שב, תינופת, שב. לא שמתי לב. זה גועל. בוא'נה, יא זבל, למה אתה מפריץ על הזולת? מפריץ, אמא שלו ממטרה, שב. סוכת מוזייקה, שב. פיצצת לי את העין, עין אחת אני רואה, עין מדמיין. תדע לך שמשה דיין עשה על זה קריירה. בסדר, נפלט לי, מה? בסדר, יאללה, חפיף, נפסח. חברים, לא? לא. אוקיי. אפשר לראות את הסרט? הנה, מתחיל. בוא'נה, יא זבל, אתה יכול להוריד את הווליום? אתה רואה פה עוד זבל? לא. תודה. אולי תלעס בלב? אבל אין שיניים בלב, יא אידיוט. איזה אידיוט באמא שלי, אולי תמות. אבל אין שיניים במוד. אפשר להגיד לך משהו מכל הלב? כן. אתה זבל. עכשיו תן לנו בבקשה לצפות. הנה, מתחיל. וואו. איזה קטע יפה זה עכשיו, כן? תראה את זה. אבויה, יש צפייה. שומעים? כן. סבבה. תראה איזה קטע גדול. מה זה? תראה מי. תראה, לאונרדו דיקפריו, שחקן ענק זה. שחקן ענק. בוא'נה, אתה יודע איזה סרט ראיתי שלו עם ה... זה, האונייה הזאת שטובעת, איך קראו לסרט? תתנייק. איזה סרט ענק. בכיתי. תראה, יא אללה, זה האתיופי הזה, נו, אודי מרפי. אודי מרפי, הוא ענק. אתה יודע איזה סרט ראיתי אותו? יש כזה סרט דיבוב. שהוא עשה את החמור. כן, איך קראו לזה? שרק. סרט פצצה. סרט ענק. חבל על הזמן. כן. כן, איזה קטע יפה עכשיו. בוא נעשינג'י, תביא קצת מהפוקבורן, בחייאת, תביא קצת. תן את זה. חבל בבן אדם. אין לי הרבה. יש לך פה גיגית, יא קמצן. תראה, זה מה שנקרא יהודי לא מגרש, יהודי. בוא, תמלא לי קצת, אל תהיה זבל, תמלא קצת, נו. זה מגעיל, זה בעיניי דוחה. למה בגבה? למה? מה גבה? אני לא שומע, מה גבה? בוא'נה, אתה, כתוב לך בתעודת זהות לאום זבל. שאלה. כן. בלידה שלך, אמא שלך לא קיבלה פתק החלפה? לא, למה? היא יכלה לקבל טוסטר. איזה סרט, איך קוראים לו בכלל? הטוב, הרע והזבל. שמעתי. איזה קטע גדול. מה זה, מה? הוא חושב שהרמזור אדום, בסוף הרמזור אדום. הרגתי.
גדול, זה גדול. מה אתה בוכה אבל? מי בוכה? ככה אני מביע אושר. מה אתה... ערב לי גם. וואי, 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 וואי. יואו, וואי, וואי. איזה יופי. איזה יופי. וואו, וואו, וואו. מה אתה רוצה? פיאט פונטו. מה, אני יד שרה? מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה ממני? אתה רוצה? אל תששש אותי! אתה מששש! מי שושש? אתה שששת? הוא שושש. אתה שוואש? היי, שושש. הוא שושש או לא שושש? שושש, שושש. שושש. הנה בן אדם שמבין בשושנים. שוששתי? שושה, שושה. היידנים שושיו? יושוש, יושוש. שוש? תן לצפות. בסדר, מה אתם מדברים כל הזמן? סליחה, בוא נצפה. בסדר. אתה יודע שכל הסרט הזה, נו, הוא מצולם בפראג? מה אתה מדבר? מה זה, איזה שפה הם מדברים בפראג? פרגית? מה זה, תן, מה דבר? תן לו שמפתק לו שם, נו. מה זה התקפפה הזאת? תגיד, אתה מטפל בעצמך? חבר'ה, שקט רגע, אל תתערב פה. סרט ממשיך. אני אגרד אותך. גרד, משהו יש גרדנה, אתה לא מכיר אותי. אתה יודע מה זה הדבר הזה? זה מכת ליטר דם. אני נותן לך מכה אצל ליטר דם. יש לכם של ליטר וחצי? זה תקוע במחולה בחיפה. חלאס! כמה אתם מדברים? מדברים כאילו אין מחר! יש מחר! לא לך? בן אדם בא לקולנוע לראות את הסרט, אז תנו לו לראות את הסרט. שהבן אדם שבא לקולנוע לראות את הסרט מעוניין לצפות בסרט, בקולנוע. לאט, שלא יכאב לך. שיש בסרט. בא בן אדם, צופה. תגיד, חשבת להלחין את זה? האמת שכן. בא בן אדם וצופה בסרט, בקולנוע. אני אסביר לו, אבל הבן אדם שבא לראות את הסרט הוא זבל. הוא מפריץ על הזולת. הוא שנולד, אבא שלו בא לרופא, שאל אותו, דוקטור, מה יש לי? בן או בת? הרופא אמר, זבל. רגע. איך הרופא ידע? כבר באולטרסאונד ראו סכין. שמע, הרפואה היום, באמא שלי הרפואה היום, מה זה מתקדמת? מה זה? אפשר קצת בחייאת? תן לי, אתה יודע, אני בחיים שלי לא אכלתי את מה זאת אומרת? אני באתי משכונת מצוקה לנו, לא היה כסף. אז מה אכלתם? היינו אוכלים דודי שמש. היית יושבת? אני נוגש בו ככה. הנה, הבן אדם מפרגן. בוא'נה, הוא מקשיב לי חלום. אמא שלי, תראה איזה צמרמורת. תראה איזה צמרמורת, אור יען. תראה, תיגע. אני אשמור את זה. לא, מה תשמור, תתפנק על זה, יש פה קפוטה. יש לו הרבה? קפוטות. עליך. מה עושה? זה נקמה. זה לא נקמה, יש סרט, אתה ורברי, נכון. ואתה ורברי, אתם שניכם הושיבו אותי ליד ורברי אפשר לראות את הסרט בחייאת, חלאס. די. זה קטע ענק. קטע טוב. איזה קטע יפה עכשיו. איזה דבר. תגיד, בא לך להחליף מקום? למה? יש לי תחושה כזו. זה הכל בראש שלך. עוד מעט זה באמת יהיה שם. עם מלחם הוא לא יוציא את היד. מה? אתה יודע, אחי, אני אוהב להתקרבל עם האנשים שלידי. כן. לראות את הסרט, זה כיף. אני יודע, גם אני אוהב את זה. הלוואי ימות. איזה כיף, ככה, באווירה כזאת סולידית. האווירה ככה בכיף. אני תעיר אותי כשיגמר. מה אתם מעודדים? יש לי רק דבר אחד להגיד. כוש לאמא של מי שהחליט שאני באמצע בקטע הזה. איך שחי, יש לך קסקסים. מגעיל. לא, מילא לי את עמוד השדרה.
תנו לי זין! זין, תנו לי וו! וו, תנו לי למד! למד. מה יצא? זבל! כי האנשים זבל. תנו לי זין! זין. גועל נפש, יא. תנו לי זין. זין. תנו לי וו. וו. תנו לי למד. למד. מה יצא? מה? זואל. מה זה? מדפסת. יש לה הרבה פירושים. כן, למדפסת. זה מילה לטינית. באמת? כן. יו, עכשיו זה קטע יפה. כן, אה? עזוב, רגע, תראה איזה קטע גדול. יא וואו. וואי. מה יהיה? תגיד, מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה אני רוצה? מה אתה חושב שעשו אותי באצבע? כפרה עשו אותי ב5. מה אתה חושב שאני מטומטם? אני חושב שאתה מטומטם. מה אתה חושב שלא ראיתי שהעברת את היד שלך מפה ככה? עשית ככה והחזרת אותה מהר לפה? תגיד, אתה מקבל פיצויים מהמדינה? דוגרי לא מספיק. אז חבל, אתה יכול לבקש עוד. חבויות. תן לי... הגיע הזמן באמת. שתיחנק יא זבל. נראה לי שברגע הזה זה מה שקורה לו, אולי תיתן לו לשתות? לא, אין לי הרבה, גם אני אשתי, לא הרבה. תן לו כבר, הבן אדם נכנס. אני לא יכול, זה מים קדושים. תן לו, נו, תן לו. זה שתות? הנה, יש שם, הלך תיקח. אתה בסדר? חכה שימות, יהיה בסדר. זה ימות זה, יש לו קיבולת של קונטיינר. זה שהיה קטן שרצה לרדת, לשחק בגינה, נו. אז האמא הייתה אומרת לאבא, יעקב, תוריד את הזבל. יעני, כשאמא, ואז יעקב לא, הזבל הוא לא... לא הבנתי. אל תחשוב, לחשוב זה פריבילגיה, עזוב. בואו נצפה. יו, הנה השיא. וואו. איזה מה זה? יופי. וואו. איזה יופי. וואו. תראה את הסוסה. זה גדול. זה קומדיה הסרט הזה. באמא שלך בוא נחליף מקום. למה? תהנה. איזה יפה. איזה ענק. באמת ענק. אולי עכשיו ימות. אולי. נקבור אותו פה, יש מניין. מה זה, לא אמרו שירד גשם? אמרתי לך שדני רוב בן זונה. דיברנו על זה, אני זוכר. הנה. וואו. יא אלוהים, את זה אני לא ראיתי את הקטע הזה. עזוב. יו. מי חיבה את האור? לא, זה ככה. זה כמו תלת מימד, האיימקס. איימקס. איזה יופי. יא אללה. איזה... הנה הכיסאות זזים. איזה יופי. איזה, כמו... הנה, במערבול. איזה מגניב. איזה יופי. איזה כיף. איזה... הלכה לי המפרקת. איזה יופי. למה אתה מפסיק? אני לא עשיתי כלום, אתה אני מפריע. לא נגעתי בך. על חם אני תופס אותך. מה תגיד? זה פאה, מה אתה מראה לי בזה? תעזוב את הפתמה. תגיד, חשבת לתרום איברים בעודך בחיים? האמת היא שכן. אז את המוח אל תתרום למחרם על הבן אדם שיקבל אותו. עזוב, אני אראה את זה ב-VDV. אתם חבורה של גועל נפש. זה מה שאתם, גועל נפש. זה לא טוב. טוב שהוא הלך, אבל אפשר לראות את הסרט בשקט. לא, אני קראתי עם אמא שלו, אני אומר לך את זה.